צמוד לאחת הצמתים היותר עמוסות באזור המרכז, מסתתרות חורבותיו של בסיס צבאי גדול של חיל השריון שננטש בשנת 2000. כבר בכניסה אל הבסיס הנטוש נוצרת אווירה של בדידות מעיקה בשילוב של דריכות ואנדרנלין כתוצאה מהתנועה הרגלית במקום עזוב, אזור דמדומים ללא חוק. מדובר בשטח עצום שמתישהו בעתיד יתארו אותו מהרעלים שמונעים את הפיתוח של המקום, ובינתיים אפשר לעשות סיור ארכיאולוגי במה שהיה פעם צהל, ואפשר גם למצוא קצת תחמושת. יאללה, תראה מה מצאתי. אנחנו נמצאים, קשה לי לדעת בדיוק איפה אנחנו נמצאים, באחד הבניינים המטורפים שמסתובבים פה, ומצאנו קופסת לוף מקורית, או אולי תירס, שהשתמרה. אני מאמין שיש לזה איזשהו ערך לאספנים. ההליכה הזהירה בתוך החלל העצום דומה מאוד לסיור בתוך מוזיאון אלטרנטיבי. ניכר שהאומנים המסתוריים השקיעו כאן מאות שעות עבודה. מסתבר שבלילה, אחרי שאמני הגרפיטי הולכים הביתה, הדורבנים שולטים על הכל. הקרקע המזוהמת של הבסיס הנטוש מונעת בשלב זה את פיתוח האתר, ובאופן פרדוקסלי היא מגינה על בעלי החיים ועל המבנים ההיסטוריים הרבים שפזורים בו. עשרות מטרים ממשטרת בדגן מצאנו אתר מסיבות אלטרנטיבי מתוחזק יחסית במצב טוב, ויש פה אפילו גם מטאטא היפסטר. אנחנו מתקדמים לכיוון המבנה שנראה קצת שונה ועתיק לעומת מבנה הבטון האחרים, ומישהו טיטה את הרצפה והפך את החלל הפנימי שלו לכנסייה מאולתרת. אנחנו נמצאים בעוד בניין שלא ברור בדיוק מה קורה פה, למעט הכלוב המוזר הזה. אבל כשמסתכלים בפעם השנייה, אנחנו מבינים שאנחנו נמצאים בעצם במבנה מאוד מאוד עתיק, ולא במבנה צבאי. אתם רואים את הקשתות ואת הכימורים שנמצאים פה מעל התקרה. אפשר להבין שמדובר בבניין ערבי עתיק. הסיור בבסיס הנטוש מאוד מסקרן, אך גם מאוד מסוכן. מדובר בשטח מזוהם ורעיל, וחלק מהמבנים בסכנת התמוטטות. אין בצילום הכתבה המלצה לבקר באזור.